אורן ברוח, כתבה ריקי זקן. הרים אורן צמרתו אל השמיים, ביקש שיבואו מים. הרים אורן עיניו למרום, אמר הגיע הזמן וזה המקום. ביקש אורן מהרוח שתהיה חזקה לקראת הסופה, והרוח סביב אורן התעופפה. אמרה רואה אני אורן המוכן אל רעם וברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק. כי תבוא סופה ויעופו העלים השוטים, תבוא סופה ותיקח ענפים גאים אשר נחלשו, ענפים ישנים מענף יתלשו. כי תבוא רוח עד סופה, פירות אשר קמלו ינוחו באדמה לך, יניחו זרע, יצמיחו שורש חדש סביבך. ביקשה הרוח מאורן בשמחה, גלנה הפריחה, זכור עם חזקה, עם חלשה, אני תמיד לצדך. הרים אורן עיניו למרומים, והעננים כבדים מעל ראשו, רק גשם ינקה את הצמרת, והרוח תיקח את עלי השלכת, יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. כל עלי יבש מתחלף בעלי רענן, כל עלי עצוב מתחלף בעלי שמח בגן, כל עלי שאף רחוק תופס עלי אחר את מקומו, כל עלי יפה מקודמו. יעוף היבש ובבוא הזמן הכל יתחדש. ככה אורן, כי נגמרת הסופה, השמש באה אותה מחליפה. הסופה נגמרת, מותירה אורן הרום לחשוב על הרעם והברק, ביקשה הרוח מאורן תהיה חזק.